השבת פרשת משפטים, רבי רפאל ברדוגו רוצה להבין את ההבדל בין מצוות, חוקים ומשפטים שיש בהם היגיון וכאלה שלא. וכתמיד הוא פותח עם דוד המלך. כן, אם תרצו, לדעתי רבי רפאל תופס את דוד המלך כאחד המפרשים הראשונים אולי את התורה, ודרכו אפשר העניינים מתבהרים. הוא תמיד מקדים ממשהו מתהילים. הוא מתחיל מתהילים קמ"ז י"ט, מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל. למה זה מתחיל עם מגיד דבריו, אומר דברים, והסעיף המסתיים עם משפטים, חוקים ומשפטים? מה ההבדל הזה? הוא אומר, זה פשוט, דוד המלך רוצה ללמד אותנו כאן את ההבדל בין מה שמצוות שנראות לנו הגיוניות וכאלה שלא, כן, השכלתניות לעומת האחרות. והוא אומר, זה שכתוב בהתחלה מגיד דבריו, זה מרמז לעשרת הדיברות, כי האל התחיל עם עשרת הדיברות, שהן מצוות הגיוניות. אפשר בגדול להבין את עשרת הדיברות, את הרציונל, כן, מאחוריהם. ואז המשיך עם המשפטים, שזה הפרשה שלנו, על כל מיני נושאים שלפעמים לא ממש הגיוניים. מזה באים ללמוד גם, זה גם מרמז לכך שכמו שעשרת הדיברות הראשונות יש בהם הגיון פנימי, כך גם המשפטים שלפעמים נראים לנו לא הגיוניים, גם להם. כי הרי הם מאותו מקור גם מעשרת הדיברות. ואז הוא אומר, אתם רוצים דוגמה לזה? בואו נסתכל על המצווה הראשונה, כי תקנה עבד עברי. והוא אומר, זה לא סתם שזה פותח עם כי תקנה עבד עברי, כי זאת מצווה שקשה לאדם לתפוס אותה. זאת אומרת, לקבל אותה. אגב, זה מעניין שהוא אומר את זה. כלומר, רבי רפאל, רב שחי במרוקו במאה ה-18, כן? לא במאה ה-21, הוא מבין כבר אז את העניין המודרני, את הקושי הזה של עבדות, של עבד. כן, יש מקומות בעולם בזמן שלו שיש עבדים, והוא אומר, זה קשה לבן אדם לתפוס את זה. לכן התורה רוצה לפתוח עם זה. אז איך אפשר להבין את המצווה הזאת? הוא אומר, כי תקנה עבד עברי. הקושי הוא להבין איך אפשר שהתורה תתיר שבן אדם אחר רוכש, קונה אדם אחר לעבדות. איך אפשר דבר כזה? זה לא יעלה על הדעת. והוא מביא את חז"ל מהתלמוד שמלמדים אותנו. בואו נירגע. אותו בן אדם שמכרו לעבדות, הוא כבר היה עבד לפני זה, הוא היה עבד ליצר רע שלו. הרי הוא האדון שלו היה יצר רע שאמר לו מה לעשות. הוא כבר הלך לאיבוד. המצב הזה עכשיו זה לעבור איזשהו תיקון, כן? לקבל את הדין. אז אם לפני זה הבן אדם היה עבד, שקשיב כל הזמן ליצר רע, אז בלאו הכי לא היה לו דעת, אז עכשיו אתה מתפלא שכתוצאה מזה שהוא גנב ממישהו ואין לו מה לשלם, אז הוא ילך להיות עבד בשביל להחזיר את החוב? אבל הוא אומר דבר מדהים, הוא אומר גם, אפשר להבין מזה שהתורה קוראת לו כי תקנה עבד עברי. הרי למה לא עבד ישראלי? כן, רבי רפאל אוהב בפרשה הזאת לדבר גם על התפקיד של השופט הישראלי. כן, דבר, מילים ששופט ישראלי, דברים שהם מאוד רלוונטיים להיום ומה שקורה בארץ. אבל עבד עברי לענייננו, הוא אומר, מהמילה עבד עברי, זה שהוא מכן אותו עברי ולא ישראלי, זה מרמז לזה שזה אדם שעבר עבירות. הוא כבר עבר כל כך הרבה עבירות, הנה לך עוד רמז, עוד סימן, שהבן אדם הזה הוא כבר עבד ליצר הרע, ולכן גם הוא עתיד להיות עבד לאדם, על מנת לשלם את החוב שלו. מחשבות על פרשת משפטים, מרבי רפאל ברדוגו, מלאך רפאל, שבת שלום וחודש טוב.